אדם עולה לטיסה לניו יורק, נוסע לניו יורק, נוסע לניו יורק, נוסע לטיסת לילה, אחד בלילה יוצא פה, נוחת בניו יורק שש בבוקר, נו, ברוך השם, בסייעתא דשמיא. נוסע, לא שמעתי מעודי שמישהו מתקשר, מישהו מתקשר לאלאל, אומר שלום, מדבר זה וזה, אני הערב טס בטיסת אלאל לניו יורק, רציתי לשאול, מי הטייס? שמעתם פעם מישהו שואל מי הטייס? לא. אדם עולה על אוטובוס דן, או אגד, הוא שואל שיחה, מתקשר לאגד, אומר, תראה, הגיע אוטובוס 54, מי זה הנהג? מה אכפת לך מי זה הנהג? תשלם, תכנס בפנים, מה אתה מתאמין הנהג? אתה נוסע עם מטוס, אתה שואל שיחה, מי זה הטייס? אתה עולה בפנים, שלם 1,500 דולר כרטיס, עולה, מתיישב במקום שלך, יש לך עכשיו 12 שעות, ברוך השם, הכל טוב, ואתה יושן עד ניו יורק, הכל בסדר גמור. לא שמעתי שמישהו מתקשר לאלאל, אומר שלום, רציתי לברר מי הטייס. אומר לך, מה אכפת? אתה רוצה לדעת? קוראים לו שניר דרור. בסדר? שמאלני, אטרקטיבי. מה אכפת לך מי הוא? העיקר נוסע. כמה שעות טיסה יש לו? 60,000. בראבו, הכל טוב, יופי, אז הוא מבסוט. אף אחד לא מתקשר לברר מי הטייס. למה הוא לא מתקשר מי הטייס? אתם יודעים למה? למה הוא לא מתקשר לברר מי הטייס? סומכים עליו. יש טייס, הוא עולה, קורה משהו, הוא איתי ביחד. הוא איתי ביחד. אם הוא איתי ביחד, אין לי מה לחשוש. יכול להיות שאני חושש, אני אומר תפילת הדרך, אבל יש כאן נהג, קרה משהו, זה נופל, אני איתו ביחד, אוכלו אותי קרישים גם אותו. אנחנו באותו סירה. אתה גם לא תבוא לטייס, תגיד לו, שמע, הוא נראה לי, אולי תיקח פה ימינה. לא תבוא אליו, למה? שמע, הוא הטייס. סומך עליו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני הטייס שלך. אני הטייס, תסמוך עליי. יש לי הרבה שעות טיסה. אני ראשון ואני אחרון מבלעדיי, אין אלוקים, תסמוך עליי. אם אני אומר לך לקיים את המצווה, אל תפעיל את השכל שלך. איפה בן אדם כן מברר? שהוא הולך לניתוח. הוא הולך לניתוח, הוא אומר, שלום, אתה מחר יש לך ניתוח. מי המנתח? קוראים לו דודוביץ'. יפה מאוד. כמה שנים הוא? אומר, שנים אין לו, אבל הוא שנה בערך. מה אחוזי ההצלחה שלו? 50%. פחות קצת מ-50%. פחות מ-50%. הוא כבר שלח מתוך 10 שהוא ניתח, 5 הוא שלח להר הזיתים כבר. אתה הולך לניתוח? לא, למה אתה לא הולך לניתוח? למה זה שונה מטייס? כי אתה הולך להר הזיתים, הוא הולך לאכול פיצה עם זיתים. הבנת? אתה נפרד ממנו לחיים טובים ולשלום, אין לכם יותר קשר אחד עם השני. אתה עומד לניתוח, מי יודע מה יהיה לך? והוא הולך הביתה, הכל בסדר גמור, אתה יכול להגיש תביעה, יש לו ביטוח באיילון, הוא מסודר. הכל בסדר. מתי אתה מברר? כשאתה נמצא לבד, כשאתה נמצא עם הטייס בפנים, אין לך שום דאגות, אני איתך. אמו ינויכי, הקדוש ברוך הוא איתנו ביחד. כאשר יישא אומן את היונק, הקדוש ברוך הוא איתנו ביחד. אם הקדוש ברוך הוא איתנו ביחד, אל תנסה להפעיל את השכל שלך, אומר הקדוש ברוך הוא. למה? כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, ולא דרככם דרכיי. אתה לא יודע לנהג את העולם. הקדוש ברוך הוא מנהג עולמו בחסד, ראויותיו ורחמים. תסמוך עליו. תסמוך עליו בעיניים עצומות, הרבה יותר, פי כמה ופי כמה, פי אלפי מה שאתה סומך על הטייס. כי הקדוש ברוך הוא מטיס את העולם. הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם בחסד וברחמים. זה הנהגה שלו. אומר הקדוש ברוך הוא, ראית? אתה יודע שהארדוף עושה רעל, אני אומר לך, הנה, הארדוף עושה חיים, הארדוף נותן טעם טוב, איך זה מסתדר? כי אני הבעל הבית של העולם. אם אתה מבין את זה, אתה יכול להבין עכשיו, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות הרחקה. אל תעשה חשבונות, תסמוך עליי ותסמוך על מה שאני מוביל.